הבדל, אתה מרגיש שאין הבדל. אם לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אם יש לך ביד שקל ושקל, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב, ואתה צריך לשלם במכולת, עכשיו, אם אתה חושב שיותר טוב לשלם בשקל הזה, אתה משלם בו, אתה אומר, איזה כיף שילמתי בשקל הזה, אבל אם אתה מבין שאין הבדל, אז אתה לא חווה הבדל, תלוי מה חווית, מה הבנת. ובאמת, באמת, אתה מרגיש, אתה חושב, בקטע תיאורטי, כן? לא תיאורטי, מעשי, אנחנו... עוד מעשי, נניח, אתה אישית, היה קורה לך, שאתה יודע, שלא מאחל לך את זה, אבל שהיית כלב, אז לא היה אכפת לך אותו דבר, אתה מרגיש? אותו דבר. אותו דבר? איך אתה... אני מבחינתי שאני מדבר איתך, זה כמו להיות בכלב, אותו דבר. למה? כי מה זה שונה? אתה פשוט בחוויה כזאת, ככה אתה אומר. מה זה שונה בתכלס? אתה אומר שאתה הגעת למין רמה... בוא אני אסביר לך משהו, בוא אני אסביר לך משהו. בסופו של דבר, או שאתה רוצה את זה, או שאתה לא רוצה את זה. רוצה מה? את הדבר שיש לך. כל דבר, חוויה. אני עכשיו פה, אני עכשיו פה, עכשיו אני בכלא לדוגמה, אוקיי? עכשיו, או שאני רוצה את זה, או שאני לא רוצה את זה, נכון? כאילו, זה לא משנה איפה אתה נמצא, שאלה אם אתה רוצה את זה או לא. עכשיו, אם אתה מבין ש... עכשיו, אם אתה לא מבדיל ביניהם, כי אין לך שכל, אז זה לא משנה. לא מבדיל ביניהם, שכל, מה זאת אומרת? אם אתה דפוק בשכל, כמוני, שאתה לא מבדיל, אתה אומר, לא יודע מה זה כלא, לא יודע מה זה חופש, אני לא מבין בזה, זה חכמים מדי מבינים, אני טעם, אני לא מבין. אתה אומר, זה החכם, מבין, אתה אומר, שכלי אם זה דפוק בשכל, אתה... לא, לא, דפוק בשכל לגמרי, כמו אבן, אבן, אם תשימו אותה בכלא או תשימו אותה בבית, אם שנה, לא. לא מבין. אתה אומר על עצמך שאתה דפוק בשכל? כן. אבל אתה... רגע, רגע, שנייה, שנייה. מה וכל זה? לא, זה עבדו עליך, אתה לא מבין, עכשיו אנחנו מגלים לך. אתה אומר, דפוק בשכל מבחינת האנשים הטיפשים. ככה הם חושבים שזה דפוק בשכל. אתה רואה ש... אתה רואה ש... אתה הולך אחורה לדפוק. אתה רואה שרק בסוף, עכשיו תקשיב. אם אתה דפוק בשכל, שאתה לא יודע להבדיל בין ימין לשמאל, אתה אומר, אני לא מבדיל בין אתמול למחר, אין לי הבדל. אם אין הבדל, אז לא יכול להיות חרה. זה א', אבל גם לא טוב לך. לא טוב לך שאתה בכלא, ולא רואה לך שאתה בכלא. שטוח. אבל, נכון, נכון. אבל, אם יש לך, אם אתה לא דפוק בשכל, אם יש לך קצת שכל, ועכשיו זה אומר לנגיד, אם יש לך קצת שכל, אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שאתה חווה, איזה מסכן אני שאני בכלא. אפשרות שנייה שאתה אומר, איזה כיף לי שאני בכלא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא. כאילו בשכל, השאלה גם איזה שכל יש לך. כי יש שכל שאומר, לא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא. אז זה כיף לי, אני אלוהים רוצה להיות בכלא. כאילו זה רצוני. ויש שכל הפוך שאומר, לא, זה נגד רצוני, אני עבד. אני לא בחרתי להיות בכלא. ויש שכל הכי נמוך שאומר, אני לא יודע אם אני רוצה להיות פה, לא רוצה להיות פה. הבנתם? אבל... אז מה, באיזה גישה אתה הולך? אני לא רוצה להיות בכלא, או שזה לא משנה להיות שם או שם? מה אני? אני לא מוכן. זה לא משנה ועדיין אני רוצה. יש עוד שם. לא, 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 לא. תקשיב, כל מה שאמרתי זה שככל, אני אומר מה אמרתי, ככל שיותר תתבונן, יש הבדל בין כלא לחופש, תגלה בסופו של דבר שזה אחד. זה כל מה שאמרתי. עכשיו, אתה יכול להתבונן, אתה יכול לא להתבונן, אתה יכול להגיד, לא רוצה להתבונן, רוצה לצאת מפה. אבל איך זה בעצם אותו דבר? כאילו, בחופה, בחוץ, אתה יכול, יש לך חופש, אתה רואה טבע, אתה יודע, אתה נהנה. מה ההבדל? למה? כי יש לך, אומרים שה... זה שיש לך... מי שעליו עבד עליך. לך ראש. עבדו עליך. גיוון. עבדו עליך. ככל שיש לך יותר אפשרות, אתה סובל יותר. למה? אם אתה בכלא, כל היום יש לך רק אפשרות אחת, אין לך את הבטויות. אוקיי. אם אתה מחוץ לכלא, יש לך מלא סבל, אתה לא אומר, אני אלך לפה, אלך לפה, אלך לפה, אתה לא יודע מה לעשות, יש מלא אותך. איך אתה יכול להיות שמח בכלא? איך אתה יכול ליהנות מהחיים? איך אתה יכול? לא, אז יש שתי תשובות. זה נראה לי כמוכר. בסדר, בסדר. יש שתי תשובות. תשובה ראשונה, אתה יכול להגיע למצב שאתה לא תהנה בכלא, ואתה לא תסבול בכלא. שיהיה לך שווה, אם אין הבדל בין כלא לחופש, זה אותו דבר. זה תשובה א'. תשובה שנייה, אם היית יודע שאתה אלוהים, ושאתה רוצה להיות בכלא עכשיו, ושזו בחירה שלך, מלך התחילה, אז טוב לך, אדם בכלא. אבל איך, אבל די, אבל בן אדם לא רוצה להיות בכלא והוא שם, אז איך הוא יגיד לעצמו, אני לא אם אני בחרתי את זה, הוא לא בחר. תשובה, תשובה, הוא לא יכול להגיד את זה. אבל אם הוא יעשה, וזה גם לא יעבוד לו, גם אם הוא יגיד את זה, זה לא יעבוד לו. מה? שכנוע עצמי. אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים ושהוא בחר, זה לא יעבוד לו. אז איך? תעצור, וגם אם הוא ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה גם לא יעזור לו. אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה לא יעזור לו. ואם הוא ינסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים, זה גם לא יעזור לו. לא, זה לא יעזור לו. אלא מה? אם הוא יבין שאין הבדל, הוא יחווה שאין הבדל. אם הוא יבין שהוא אלוהים, הוא יחווה שהוא אלוהים. ואם הוא לא יודע, אז הוא יחווה שהוא לא יודע. רגע, יש הבדל בין להבין שאין הבדל בין טוב לרע וכל זה, לבין לחשוב שאתה אלוהים, זה רמה מעל זה לחשוב שאתה אלוהים? לדעת שאתה אלוהים? זה עוד רמה מעל זה? בעיקרון, תקשיב, יש לדעת שאתה אלוהים ויש אין הבדל. אין הבדל זה מעל האלוהים.
מעל? אתה אמין, באמת. אז אין אלוהים, אז אתה לא אלוהים? תקשיב, זה לא העניין, אני רק אומר דבר אחר. אם תאמין, לא יעזור לך. אם תבין, יעזור לך. אבל בוא נמשיך לקרוא את הפרק. עכשיו השאלה נשאלת היא... אבל אני לא הבנתי כאילו... מה לא הבנת? אתה אומר יש מעל אלוהים, אז אתה לא אלוהים? תשובה, זה לא נושא שיחה כרגע. לא, אין אצלך הבדל בין אלוהים לאין אלוהים. מעל אלוהים אין הבדל בין אלוהים ללא אלוהים, הבנת? אוקיי, אני רק הבאתי דוגמה... סדר, סדר, עכשיו מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בודקים איזה ש... איך צריך, בן אדם עכשיו יושב בכלא, גלעד שליט יושב בכלא, הוא עכשיו רוצה להיות מאושר בכלא, שאני יכול לתת לו להיות מאושר בכלא יותר מאשר אם יוציאו אותו מהכלא. עכשיו, הוא שואל, מה אני יכול לעשות כדי להיות מאושר? אני אומר לו, תברר האם באמת זה חשוב להיות בכלא או צריך לצאת לחופשי? הוא אומר, איך אני אשאל את זה? הוא אומר, הנה, שאלתי, התברר לי שעדיף שאני אצא לחופשי. הוא אומר, לא, לא שאלת את זה באמת. הוא אומר, מה זאת אומרת? אז הנה פה כתוב, תמשיך, תמשיך, רוצה להמשיך? זה לא שכנוע עצמי בעצם. אני לא, אין לי עניין, תקשיבי, תקשיבי. אני, אין לי עניין בשכנוע עצמי, אין לי עניין באמונות. לא אמרתי לו, תאמין. מבחינתי, מה שאתה רוצה תחשוב. לא, אני אומר שאני אומר לך את אחורה, כשאתה... בן אדם נמצא בכלא, בן אדם נמצא בכלא, שנייה, בן אדם. כשאני עושה את התהליך הזה, אני עוברת איזשהו שלב של שכנוע עצמי. זאת אומרת, בדרך, לשורש, יש לי שכנוע עצמי. למה את עוברת? אני משכנעת עצמי. אני מסביר לך, אני מסביר לך, רגע, למה יש לך שלב של שכנוע עצמי? כן. כי את עושה מה שבא לך, לא מה שאני אמרתי. זה הכל, כמו לדוגמה, כמו... אני מסביר לך, מסביר לך. פה את לומדת משהו אחד. כן. לפני שהיית פה, או במקביל את זה שאת פה, את שומעת עוד אנשים, עוד דעות, והם אומרים, תשכנע את עצמך, ואני אומר, אל תשכנע את עצמך. עכשיו, זה מתערבב לך הדברים האלה ביחד, שבתהליך ההתבוננות שלך, את גם עושה את מה שאני מציע, וגם את מה שאחרים מציעים, וזה מתערבב לך ויוצר... לא, אני בתהליך הזה מרגישה, אני איפה שאתה רוצה, אני איפה שאתה אומר לי, אני רוצה לעשות את זה. מאוד רוצה. מי אמרת לשכנע את עצמך? לא, אתה לא אמרת לי את זה, אני מדברת איתך על החוויה שלי. אני מסכים לך למה זה קורה לך. אבל זה אני מסכים לך למה זה קורה לך. אף אחד לא אומר לי, באף מקום. אמרו לך, תנסי לשכנע את עצמך שהכל טוב. לא אמרו לך? לשכנע את עצמך. לא לימדו אותך, לא בעולם. אז המזמן הזה נשאר לך. אז יפה. אז בסדר, אז אני, מה אני עושה עם הרשימה הזאת שמתגלה בי? תשובה. זה שאלה אחרת. תשובה, תשובה. ככל שאת לומדת את זה יותר, והשכל הזה נכנס לך יותר, זה מנקה אותך מהשיגונות הקודמות. לאט, כל כך איתי, כי אני... זה איתי, אבל... כל הזמן השכנוע הזה עולה לצף לי. אם את מרגישה, אם את מרגישה שזה משתחררת מזה לאט מדי, תרוצי יותר מהר לפה. תלמדי בזה יותר, סיימת את הספר 3 פעמים, 30 פעמים, 300, יפה. זה לא בא לך. יפה. מה, משי? טוב, רגע, הבנת את התשובה? מה הייתה התשובה? את מבינה למה את גרועה במרכאות כמו זאת שהיא בצפון? לא, אני מדבר ברצינות. כן. זה אותו דבר, מה ההבדל? אני מאוד אלה רע. אני מגיע, אבל... אמרתי לו, סבבה, כאילו, לא, בוא, בכיף, כאילו, בוא נתרענן קצת, כאילו... טוב, טוב, את הבנת, את הבנת מה אמרתי? מה הייתה התשובה בסוף? אמרתי לו שזה חלק מהתהליך. מה הייתה התשובה בסוף? מה הייתה התשובה בסוף? שכנעתי. שאם את מרגישה שיש לך רשימו מהקודם, ואת רוצה להשתחרר ממנו, רשימו כוונה רושם, זיכרון ישן, פשוט תתקדמי קדימה פה. אני לא מאמינה כאילו שאני אוכל לצאת מהרשימה הזאת שאומרת לי שאת משכנעת עצמך. את נכון, תעצרי, תעצרי, תעצרי. נכון, את לא אמורה להאמין, את אמורה לבדוק. עוד פעם מנסה להכניס לי באמונה. אני לא מאמינה, אל תאמיני. אני אמרתי לך, תאמיני שתעשי מזה? אמרתי לך, תאמיני? לא, את רואה, את לא... פשוט לא משתחרר לי. את פשוט, את פשוט רגילה להאמין. את אומרת, אבל לא מאמינה שאני אצא מזה. אל תאמיני, את לא תצאי מזה. תקראי את הספר, תבין אותו, אוטומטית תיפתח. לא אומר, אין תאמיני, זה לא מספיק טוב, נכון? לא שזה לא מספיק טוב, זה גרוע. גרוע. רגע, אני עושה את זה, זה לא קורה לי. אני עושה את זה, זה לא קורה לי. אבל כבר קורה. תשובה, תשובה, תשובה. את עושה את זה, וזה עובד לך לפי כמה שאת עושה את זה. הבנת? אוקיי. תעשי יותר, אבל אנחנו תאכלי פחות. מה אני עושה אם אני ככה? אני ככה, זה האופי שלי. תשובה, תשובה, תשובה. אם אין לך ברירה נוספת, פשוט תמשיך לסבול, ותבדקי אם יש לך ברירה נוספת, תעשי אותה. את אומרת, אני לא יכולה יותר מזה. טוב, נגזר דינך לסבול, מה לעשות? הבנת? חכה, היא. כל הקביעה כאן זה שטיפת מוח. לא, זה שטיפת מוח של הבנה. זה לא אומר לך, בשום מקום בספר לא כתוב לך תאמין ש... כתוב לך תבדוק, תשאל, תשאל, תבדוק, תבדוק, אל תאמין, אל תאמין, אל תאמין, תבדוק, תשאל.
נכון, אתה מאמין שמה שכתוב פה זה נכון. בהתחלה אתה מאמין בזה, אתה לא, מי אמר שאני צריך לשאול, מה אני צריך לא לשאול? נכון, נכון, נכון. אבל אני אומר לך, שאם תפעיל את השכל שלך, ותשאלי שאלות, זה יפתור לך את הבעיות. זה מה שאני טוען, עכשיו את יכולה להגיד, לא בא לי לבדוק את זה, לך אמרו, בא לי לבדוק את זה. אני משלם במזומן, למה במזומן? כי בעולם הזה את מקבלת את התכלית. לא אחרי המוות, אחרי זה, פה, בעולם הזה. אז רגע, יש לי דוגמה, נגיד עם הליקויים המקבילים. כן. אני נמצאת אצל אמא שלי והיא בוכה וזה, פתאום אני נזכרת במה שאתה אומר, ואני מאמינה במה שאמרת. וזה עובד לחלקית. לא, זה עובד לי יופי, אני רואה לי, היא גם שמחה, גם בוכה. אז מה השאלה? כאילו, איבדתי את הנפרדות. אבל זה בגלל אמונה, כי אני מאמינה לך, לא בגלל שאני מאמינה. אז מה השאלה שלך? האם זה בסדר? כי אני משתמשת באמונה. זה תעשרי, אם... כשאת מאמינה זה טוב לך, תראי לצלך מה קורה, היית מבינה. אם נגיד עכשיו הכלב היה נושך אותה חזק, והיית מאמינה שיש יקום מקבילים, זה עוזר לך פחות. אבל אם היית מבינה, זה עוזר לך יותר. למען זה תראי בעוצמת הבעיה. השאלה אם זה השלב. אז אם היא בשלב הזה. אז אני יכולה להשתמש. היא בשלב טוב. למה היא בשלב טוב? כי היא פותחת את הראש שלה לעוד אופציות. יש לי שאלה. למשל אומרים... תמתין שנייה, הבנת? רגע, אז אני יכולה להשתמש בזה? במה? והיקויים המקבילים, בתיאוריה הזאת, ממש עוזר, כי אני מאבדת את הנפרדות. את צריכה להתבונן. לשאול שאלה, זה באמת ככה או לא ככה? אם תהיה בטוחה שזה ככה, תרגישי את זה, זה הכול. אני עושה טוב, אבל תשתמשי בזה, אבל תבדקי שזה ככה. רגע, היא לא יכולה להשתמש בזה, היא תשתמש. אבל אין להם להשתמש. כן, אבל אחת כך אם היא תבדוק את זה, פתאום יתנפץ לה הכול. אז יכול להיות שיתנפץ, אבל עדיף שתדע מה... תקשיבו, אני לא מציע עצות מלבד לבדוק את האמת. כל השאר שיחתמו על הצ'ק בעצמם. אני אומר לך, אני חותם על הצ'ק שאומר תבדוק את האמת. אם אומר לך תאמי, לא קשור אליי, זה תתבע מישהו אחר. אני מדבר בשמי, בשמי, תבדוק, תגיע לסוף. אתה נותן דעות שנאמין בהן, אני... תקשיבי, אני אומר לך, איזה דעות אני נותן שמאמין, ומהיום אני נותן לך דעות לא להגיד. בסדר? מה בסך הכל אמרתי לך? תבררי את האמת. למה זה טוב? למה זה... אבל אני משתמשת באיזושהי שיטה, אוקיי? אבל בכל זאת שעושה לה טוב. עכשיו, עושה לה טוב, שנייה, עושה לה טוב, היא עוצרת, כי אם היא לא תעצור, אז זה לא יעשה לה טוב. לא הבנתי. היא משתמשת באיזושהי שיטה שהיא מאמינה. בגלל שהיא מאמינה, זה פה עובד לה. גם אני משתמשת. לא, אני חושבת שאני מאמינה, כי אני רואה שזה הגיוני לי. זה הגיוני לה, אוקיי. הגיוני זה הבנה, זה לא אמנה. זה, אבל רגע, היא לא חופה את זה באמת. למה? זה הגיוני לה באופן חלקי. היא מאמינה לסכל שלה. אם היא לא תאמין, אם היא אחר כך תטיל, אחרי שזה עבד, היא תטיל דופי בדבר הזה. היא תטיל בזה ספק. אז כבר לא יישאר מזה כלום. היא לא אמורה, היא לא, אז יותר טוב שלא יישאר מזה כלום. נכון, אבל היא לוקחת סיכון שזה ייעלם. נכון. אבל אם זה יכול להיעלם, זה אומר שזה לא אמיתי, ואז עדיף לה לאבד את זה ולחפש משהו יותר חזק. תקשיבי, תקשיבי. אם זה פעל, היא קשה לי להעביר את זה, ואם זה פעל לי, אז קשה לי להעביר את זה לספק. נכון, את צודקת. יש לבן אדם אינטרס להישאר עם זה, אבל למה שאני אתן בזה ספק? נכון, אם זה פעל, אפילו בנקודה שלא רוצה להעביר את זה. רגע, כי חשוב לך, מה חשוב לך יותר? ליהנות או לבדוק את האמת? נכון, נכון. ליהנות. אבל מה אתה רוצה יותר? להבין מה האמת או שאתה רוצה? לא, לא, זה טוב לי, אל תפריעו לי. כי אני אומר לך... כי אני אומר לך שאם היא הייתה בודקת את האמת, היה לה עוד יותר טוב. אז זאת ללכת מעבר להנאה. אחרי שאתה נהנית, ללכת עוד יותר עמוק. את רצית לדעת מה זה הלוק, הבאמת, והבאמת זה להיות נקי מאינטרס. לשאול, להיות... אני ממשיך עם הבירור באמת הזה בעניין האמונה. היא אמרה ש... תקשיב, יש לך בירור בעניין האמונה? אחר כך נדבר על זה. עכשיו אני רוצה להמשיך לגבי נושא של מה זה נקרא להטיל ספק באמת. יש לך שאלה לגבי זה? אבל זה הטלת ספק. אז תמתין שנייה, שנייה. מה אתה רוצה? אני מדבר על זה שיש אין נפרדות, הכל שווה וזה. למשל, קראתי... תקשיב, תעצור.
תרשום הפתק, עכשיו אנחנו בנושא אחר. מה אתה רוצה להגיד? לא, אני מתחיל להתאים לספק בהכל כמו שאתה אומר. אז אני אומר לעצמי ככה. היא אמרה שעד היום, כאילו, היא הלכה באמונה. אני אומר לו. היא הלכה באמונה עד היום עם איזה דרך. אתה אומר, הלכת באמונה. אני אומר לך, תבדקי. מה שונה? הרי גם כאן, אתה אומר לך, תאמיני לי, תבדקי. נכון, נכון. לא, תקשיב. מה זה שונה מהצד שלה? תקשיב. זה נכון. שכל מה שאני אומר, כשאתה אומר בוא נתחיל לשאול שאלות, זה גם אמונה. נכון? אתה בתוך לופ. השכל שלך, כל הזמן שאתה משתמש בו, ואתה לא בטוח אם הוא נכון או לא, זה תמיד אמונה. אם אתה אומר, מעכשיו אני אשאל שאלות, זה גם אמונה. אתה מאמין שזה עושה לך טוב. נכון. נכון, זאת האמת. נכון. מצד שני, אני אומר לך, עדיף שתאמין בזה, מאשר בזה. אני, מבחינתי, אל תאמין בכלל. מבחינתי, תלתת גם בי ספק. אתה אומר, רגע, אבל גם אתה לספק זה אמונה. נכון, אתה צודק. נכון. כי אנחנו מנסים להשיג את המוחלט באמצעות האפשרי. אנחנו באמצעות הדיבור המצומצם רוצים להשיג משהו שהוא אינסוף. נכון. אנחנו חייבים לדבר בשפה של אמונה על האינסוף. אחרת לא נדבר. זה מה שאמרתי. זה גם מה שאני... אוקיי, תמשיך. ונחדד ונעיר. ונחדד ונעיר, כי אם יש לאדם ספק לגבי היש... אנחנו בעמוד 40. כי אם יש לאדם ספק לגבי היש, האם הוא באמת ישנו? ממילא זה אומר שמוכר שאין לאדם ספק גם לגבי האם, האם הוא באמת איננו. כגון לדוגמה. לדוגמה, אני רוצה לתת דוגמה, לדוגמה. אם בן אדם יש לו ספק, נגיד שבן אדם אומר, יש שולחן או אין שולחן. אם אתה באמת שואל יש או אין שולחן, אם אתה באמת נמצא על ספק אם יש או אין שולחן, זה אומר שבו זמנית אתה גם בספק אם יש פה או אין פה פיל. אין הבדל, כי אתה אומר, יש או אין שולחן, אם הגעת להשתבות של יש ואין, אז אתה גם בהשתבות של יש ואין על אין או יש פיל. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, אני לא יודע אם יש או אין שולחן, אבל אין פה פיל. יש עליי פיל עכשיו? לא, זה כאילו חוק שורשי, כאילו, אם אתה... אם אתה, מה ההבדל בין השולחן לפיל, שהפיל איננו, והשולחן ישנו. אבל אם, נכון, הפיל איננו, שולחן ישנו, אבל אם אתה בספק, אתה אומר, לא, מי אמר שיש הבדל ביניהם? לגבי השולחן, אתה אומר, אולי אין הבדל בין יש לעין על השולחן. אז כאילו אם אתה צריך בראייה שלך. נכון, יפה, הבנת. אז מה, תשובה, השאלה מה אתה רוצה יותר, להבין את האמת או להמשיך את ה... להבין את האמת. אז להבין את האמת, אתה חייב להתי לספק בהכל. רגע, אבל יש לי, מי עכשיו אתה יודע ספק אם יש פה שולחן? ופיל או רק שולחן. למה? איך זה משרת אותי אם אני מתאים לספק משהו? למה? תשובה. רגע, תעצרו. תשובה. זה לא משרת אותך בשום דבר. אנחנו כרגע מנסים להבין את האמת. פה אנחנו בינן מה המציאות. זה הדבר הכי טוב להבין את האמת? לא יודע, זה הכי רע, ואנחנו מנסים להבין את האמת. אנחנו פה לא בינן של אינטרס. כלומר, איך זה משרת אותי? מה זה נותן לי? איך זה מקדם אותי? למרות שזה אמת, כי הוא רוצה לתת לעצמו. האמת שלו, נכון, אבל אנחנו פה מנסים להבין. כל אחד לא רוצה את זה. בסדר. אולי, אנחנו פה רוצים להבין. אם עכשיו... אם אתה מבין, זה מוביל לך למקום יותר טוב. לא, זה מוביל לך למקום יותר גרוע. אתה אומר את זה סתם, צחוק. אני אומר שזה לא משנה לך, שאתה בודק, אתה אמור לרצות להבין בלי קשר לאיפה זה מוביל. כי ככה רק אתה צריך לדעת את האמת. אתה צריך לנקות את עצמך מהרצון הזה. מה האינטרס? בגלל זה. אחרת אתה תמיד, תמיד תהיה על ה... מה רצית לשאול? זה מה שרציתי להעיר לגבי ששאלה. רגע, אני אתה... רגע, אני אעשה לך מה התכוונתי. את רצית לשאול שאלה? הוא רוצה להגיד משהו? אבל לפני ש... תעצרי! אני שאלתי שאלה עכשיו. את רצית להגיד משהו? כן. הוא רוצה להגיד... את רצית לשאול. הוא רוצה להגיד משהו? כן, רגע, שנייה. כן. עכשיו, יש סתירה בין השאלה לזה? אין סתירה. הוא יכול להגיד, אחר כך תשאלי, זה לא סותר. תעצור, בוא תלמד מה היה פה. תלמד מה היה פה. היא רצתה לשאול, אתה רצית להגיד, היא חוותה את זה כנפרדות, אמרה לא, זה שני הפכים, אם הוא מדבר, זה על חשבון השאלה שלי, שני הפכים. זה היית מתבונן, רגע, זה לא שני הפכים, זה יכול להיות גם לגמרי, זה לא סותר, אפשר גם וגם. אמור לבוא הביתה, אמא שלי אמרה לי שם, אני אומר, מה זה? זה באמת אמא שלי, היא באמת, יש פה מישהי? באמת אמור לי משהו? תשובה. אם אני אגיד את זה לאמא שלי, תגיד, וואו, תשובה. והשתגעת לגמרי? תשובה. שאלת שאלה, תשובה. השאלה, מה אתה מחפש? אם פעם אחת תריב עם אמא שלך והתעצבן אותך יותר מדי, תשאל אם זה אמא שלי, אם לא, אל תשאל. זה הכל. אני מבחינתי,
כשאתה מדבר עם אמא שלך, תגיד לשלום. אבל אם במחד אמא שלך תציג לך בטירוף, תשאל גם אמא שלך, אמא שלי, אולי מאמצת. ואז אולי תגלה שהיא לא אמא שלך, אז ישחרר אותך מהתסכולים, למה אמא שלי נטשה אותי, למה אמא שלי אומרת לי ככה, איך יכול להיות אמא שלי? אבל אני רוצה שחרר אותי עם סיכולים, אני אגב אצלה. תקשיב, עוד פעם. מבחינתי, תקשיב, מבחינתי, אם טוב לך, אל תיגע, בסדר? אל תיגע למה? במציאות. טוב לך לדבר עם אמא שלך, דבר איתה. אבל אם יום אחד יהיה לך רע ממנה, בסדר, אבל אם יהיה לך רע מספיק ממנה, עד כדי כך שאתה לא מוכן לקבל אותה בשום פנים ואופן, תשאל אותה, בכלל אמא שלי, אולי לא אמא שלי. אז אתה תגלה דברים מעניינים. מה רצית, מה רצית אתה להגיד? היא רצה לשאול, מה שאתה חשבתך מתרגע, שאני לא מדבר. שנייה, אז יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, למה שאת יודעת למה את רוצה לדעת? כי כשאני שואל אותך למה, אני כבר יודע את האינטרס בעצם, ואז בשביל זה את מטריטה יותר. זה ככה אני, ככה אני... בקיצור למדת את הטריקים. למדתי את הטריקים, בדיוק. כי כשאת רוצה לדעת, כשאת רוצה, השאלה למה את רוצה. אם את עבוד ממקום רכי שאת באמת לא יודעת למה את רוצה, אז אולי באמת תראי את שיהיה נבדל. אבל כל עוד יש אינטרס, זאת אומרת, שאת יודעת למה זה בעצם הסיבה, זה הסוג של האינטרס, אז אתה פעם לא תראי את האמת. אבל זאת לא הייתה בכלל... תעצרי, רגע, אז מה? הוא דיבר משהו, יפה, עכשיו תגידי מה אתה אומר. מה הוא אמר? הוא אמר, הוא אמר... אני אסביר מה הוא אמר. הוא אמר, כשאתה שואל שאלה, זה טוב או רע, להיות בשאלה זה טוב או רע, אתה שואל את עצמך רגע, למה אני שואל את השאלה הזאת? אם יש לך תשובה לשאלה הזאת, סימן שאתה לא באמת רוצה את האמת. אתה צריך להגיע למצב שאתה רוצה לשאול את השואל כדי להבין. לא אכפת לי מה יצא, זה טוב, זה רע, זה משרת אותי, לא אכפת לי, אני רוצה להבין. כן. מה רצית את השאלה? לגבי רגע, שזה אותו דבר לסמיכה, לגבי הדבר הזה, זה קורה לי הרבה, מה שאני אומר, זה קורה לי הרבה בראש. אני שואל שאלה שזה לי קודם כך, כאילו אני מרגיש שאני עובד על עצמי, כאילו, רוצה על עצמי, יאללה, מה, אתה רואה לי אינטרס, כאילו, מרחף לו שם בראש, אתה רואה? אין סיכו, אתה לא יודע את הרגע, תשכח לזה, נכון. גם זה שקר. גם זה שקר. כתבת שלא תדע. נכון. אני מרגיש שהשאלה שלי לא אמיתית. תמתין, מה רצית את לשאול? אני רציתי לשאול, כשאני שואלת אם יש פה שולחן, אין פה שולחן, או יש פה שולחן ויש פה עוד פילים ועריות. מה שאת רוצה, כן. אוקיי? נו, תמשיכי. יש פה... בחוויה שלי, זה כאילו... בזבוז זמן. יפה, אז אל תשאלי את זה, ראיתי זה פשוט. קחי משהו שמציק לה ותשאלי עליו. נתתי לך רק דוגמה. יש משהו שמציק לך בחיים? מה מציק? דוגמה אחת. תשאלי, נו, אנחנו יודעים מה מציק. מה? שאת לא אלוהים, נכון? אז תשאלי, האם אני אלוהים או לא אלוהים? הבנת? אוקיי. תשאלי, יש הבדל בין אלוהים לאין אלוהים? אז מה זה אלוהים? מה זה בן אדם? רגע, אולי זה אחד, אולי זה לא אחד. בסדר, קחי משהו שמציק לך, ועליו תבררי. מה שבאמת מציק, לא... קחי מה שבאמת מציק לך, לא ינמך. רגע, יש נמלים על הירח או אין נמלים על הירח? זו שאלה מעניינת. כן, יכול להיות. שאם תגלי את התשובה לשאלה הזאת, תגלי את התשובה לכל השאלות, במקרה. אבל, את אומרת, מה אני, מה אכפת לזה? קחי משהו שמציק לך, ותבררי אם זה באמת ככה או לא. קחי משהו שמציק לך, מציק לי למה אני... ככה, רגע, זה באמת משנה או לא משנה? אז תקשיב, עשיתי את זה. ו? לגבי... משהו מסוים. משהו מסוים. ו? הגעתי למקום הזה שלא משנה. נו, ו? שהגעתי בשכל. ובאמת השתחררתי באותו רגע. ואחר כך זה חזר. כי השכל חלש, יפה, ראית איזה תשובה יפה? מה זאת אומרת? תסביר. השכל שלך עבד, כשהוא הפסיק לעבוד, חזר, חזרה הבעיה. מה זה הפסיק לעבוד? מה זה יפסיק לעבוד? את עשית תהליך שכלי. כן. כשעשית את התהליך השכלי, הגעת להבנה שזה אחד, היית בהבנה הזאת, היית בחוויה הזאת. ברגע שהמשכת את היום יום, ברגע שהמשכת היום יום, שכחת, ההבנה הייתה שם, אבל נחלשה. איך אני מחזקת את ההבנה הזאת? שאת עושה את זה עוד פעם. איך מחזקים שריר? איך מחזקים שריר? עוד פעם. לגבי אותו נושא, או לעבור לנושא אחר? גם על ידי אותו נושא וגם על ידי נושא אחר. זה כמו בחדר כושר. אם אתה תעשה שרירים פה, זה חזק לך בסוף את הכוח לעשות גם שריר שם. הייתה לי תחושה שאני בעצם... אז נכון או לא נכון? כן. העניין הוא שבאותו רגע הייתה לי תחושה, זהו, אני זהו, גמרתי עם זה. נכון. ואז בעצם עוד פעם... את תסיימי עם הבעיה. עד שלא סיימתי עם כל הבעיות, לא סיימתי עם שום בעיה בסוף. עד שלא סיימתי עם... כל הבעיות כולן.
עד שלא סיימתי עם האופציה שתהיה לך, עד שלא סיימתי עם הפוטנציאל של הבעיות כולן, לא סיימתי עם שום בעיה בסוף. כי כל בעיה שסיימתי איתה, עדיין יש אופציה שהיא תחזור. רק שתסיימי עם כל הבעיות בעולם, וכל האופציות, רק אז סיימת. אם אני אקח אבל את האישו הזה, אני רק איתו, יחפור רק בו. זה גם אפשרי, לא ללכת לכל מיני. אפשרי, כרצונך.